שלום, בסרטון זה אני אסביר איך לקצר כתובת של אתר. כדאי לקצר כתובת של אתר כי זה מאפשר נוחות בהוספת קישורים למיילים, בקישורים לפורומים, להודעות במקומות שונים. השירות הזה ניתן חינם על ידי גוגל, והוא מאוד מאוד פשוט. בואו נראה איך עושים. ניכנס לאתר שלי, לאתר ההדרכה. אני אעתיק את כתובת האתר, קונטרול C, ובגוגל נחפש קיצור כתובות, קיצור כתובת בגוגל, קיצור כתובת בגוגל, הנה כאן, וקיבלתי כתובת ראשונה, גוגל, URL שורטנר, ניכנס לאתר, בתיבת טקסט שנפתחה אני אדביק את הכתובת שהעתקתי, קונטרול V, נלחץ כאן על הכפתור, שורטנר URL, והנה בצד ימין קיבלתי כתובת קצרה יותר, שניתן להעתיק אותה, ורואים כאן את תמונת האתר שממנה הועתקה הכתובת. אז זה הכל. תודה.